אחד הדברים שאני הכי פחות אוהב זה למיין. תארו לכם שהיו מבקשים ממני למיין את כל בעלי החיים. זה הרי בלתי אפשרי. אבל אולי נוכל למיין היום בעזרתה של המדריכה ורד מעמד הפארק בקריית ים. שלום לך ורד. שלום בן. תגידי, לא אבל ברצינות, אפשר למיין את כל בעלי החיים? בהחלט בן, ניתן למיין את כל היצורים החיים על פי המאפיינים שלהם. כן, אבל איך הפעילות מתרחשת במד הפארק? הפעילות מאפשרת למבקרים לחקור את המבנה המשותף לכל היצורים החיים, תא, ומאידך את השונות ביניהם. את עקרונות המיון שמאפשרים מניעת תעודת זהות לכל יצור חי לומדים, מתרגלים ומתנסים על יצורים שונים, כאשר בוחנים את צורת הגוף, כסות הגוף, גפיים, מחושים ועוד. אוקיי, אז אני מבין שכל בעל חיים הוא שונה, אבל כפי שלמדנו כבר מפעילות בנושא מאפייני חיים, יש תכונות שמשותפות לכולם? יפה מאוד בן, אני רואה שהעמקת והשלמת את כל החומר שיכולת להשלים כאן בפארק. אני מודה שהידע שניתן לצבור פה במד הפארק בקריית ים הוא עצום כל כך, וכל כך כיף ללמוד פה את הדברים המעניינים האלו. כשאני הייתי ילד, אני הייתי יכול רק לחלום על מד הפארק הזה. אני מודה לך מאוד ורד.